נצא לדרך. שים לב, אתה רואה, קליפ, הופ. מה אתה מצלם אותי? צלם להם את הטימקס. אז חברים יקרים, כמו שאתם רואים, טימקס 560 2023 עבר מהפך. אם תשאלו אותי, זה הצבע הכי יפה שיכול להיות לכלי הזה. המדבקות של הטימקס הפכו לשחורות. הצבע, צבע שיערה, את קוד הצבע, אם תרצו תוכלו לקבל, תרשמו לנו רק בתגובות. אז אם גם אתם רוצים את המספר טבע הזה לטימקס שלכם או לכלי שלכם, אנחנו לא מתקמצנים, כולכם תקבלו אותו בפרטי.